שמי נורית ניסים, ואני מנהלת תוכנית פותחים עתיד באופקים ומרחבים. אני בת 38, אימא לארבעה ילדים, נשואה לאיש צבא, תושבת אופקים, גדלתי והתחנכתי פה. תחושה מאוד מאוד קשה ומוזרה. כבר בהתחלה שככה רצף האזעקות היה לא רגיל. חייתי בבית עם ילדיי הפרטיים ובעלי, נכנסנו לממ"ד. התחלנו ככה תוך כדי כבר האזעקות לקבל כל מיני וואטסאפים בתוך העיר שקורה פה משהו, שיש פה בעצם חדירה של מחבלים, משהו שכאילו ברגע הראשון לא האמנתי. כאילו לא האמנתי שזה אמיתי, ורגע ניסיתי להבין קצת יותר מה קורה. אופקים מגדר, 50 מבניה ובנותיה באירוע הזה. תחושות קשות. תוך כדי מנסים ככה גם לבדוק מה קורה עם המשפחה הפרטית שנמצאת פה בעיר. מה קורה עם הנאמנות. רוב הנאמנות שלי היו פה באופקים. חלקן הצליחו להגיב, חלקן לא הצליחו להגיב, ניסיתי לתפוס את הבעלים, רק לראות שהם בסדר פיזית קודם כל. דיברתי עם נאמנות שמאוד חששו, שמאוד פחדו, שקפאו, שבחו, שהילדים הפרטיים שלהם נכנסו להיסטריה. אחת הנאמנות אמרה לי באחת השיחות, אני הלבשתי את הבת שלי הרבה שכבות, שאם יתפסו אותנו, שלא יחללו את הגוף שלה. וגם תוך כדי נכנסו ללחימה בתוך עזה, איבדנו גם את הבן זוג של האחיינית שלי בלחימה בעזה, וזה תוך כדי מנסים מצד אחד להרים את הראש ולסייע לנאמנות ולכולם, וגם להיות בתוך האבל האישי שלנו, שאנחנו גם חווים כמשפחה, ואופקים, אני לא צריכה להגיד, זה עיר קטנה. הטלפונים הראשונים שקיבלתי היו בעצם מהמנהלת אזור שלי, מהמנכלית, הסמנכלית, כל המטה, משאבי אנוש, באמת הארגון. מיד ככה כולם יצרו קשר והתקשרו ובדקו שכולנו בסדר, וניסו ככה לסייע מרחוק ולתמוך. הצלחנו להבין שאם אנחנו ניתן חוסן לנאמנות שלנו שעובדות בשטח עם הילדים, אז הם יחזירו את זה בעצם למוטבים ולמשפחות. התמיכה של פותחים עתיד ברגעים האלה שסייעה להם, גם מי שרצה להתפנות דרך הסוכנות וגם מי שרצה לרדת, אני יכולה להגיד שפותחים עתיד אלעד למשל קלטו נאמנות שלי להפוגה. טיפולים הרגשיים שהנאמנות קיבלו בזמן אמת מאוד מאוד סייעו. היה לנו גם מזל בתוך ההתנהלות הזאת ש הצליחו לראות אותנו בסיטואציה הזאת ולתת לנו איזשהו מענה שייתן לנו קודם כל את הביטחון האישי שלנו ואת הכוחות שלנו כדי להעביר אותם אחר כך בזמן שגרת החירום לתוך לילדים ולמשפחות שלנו. לצערי יש פה סבבים, אנחנו מכירים את העבודה מרחוק, הקורונה ככה לימדה אותנו איך להתנהל בתוך הסיטואציות האלה, ואני יכולה להגיד שהסדר הזה מראש והמודעות של מה אנחנו צריכים לעשות בזמן הזה ואיך אנחנו צריכים לשמור על הקשר עם המוטבים ואיך אנחנו אמורים לעזור להם לקבל את המענים בתוך הקהילה ואת המענים הרגשיים, למשל שעכשיו אנחנו נותנים לילדים פה דרך הסוכנות, המחשבים שחילקנו לילדים ללמידה מרחוק, המון דברים שככה תוך כדי תנועה קרו מאוד מאוד מהר, והם היו מאוד מדויקים ונכונים כדי שאנחנו נוכל לעבוד בתוך שגרת החירום ונוכל לתת בסוף למוטבים שלנו את הטוב ביותר שאנחנו יכולים בתקופה הזאת. אני גאה להיות חלק מהתוכנית הזאת שנקראת פותחים עתיד, שמאפשרת לנו לחזק את הקהילה שאנחנו נמצאים בה.